היא משעשעת, היא חכמה, היא מקסימה. קלטת הוידאו החדשה לילדים, פנטו. חנוך רוזן, אבי קושניר ושלומית ריגר הגואל משחקים, מספרים סיפורים, מצחיקים וגם שרים. אנחנו שלושה חתולים ברמת השרון, יוצאים לטייל שכולם הלכו כבר לישון. יושבים לילל בפגישה סביב הפח, לאורו של ירח שלמעלה יזרק. הביאו הביתה את פנטו, ותפגשו גם אתם ליצן חצר שובב, זגה גרמומי ומלך שאוהב זכוכית. זגג, האם באמת יש בידך זכוכית כה נהדרת שאינה נשברת? אם כך, הייתי רוצה להחליף את... כל שמשות הארמון. כל שמשות הארמון. לפנטו ולחברו הקטן יאיר יש שפה קסומה משלהם. שפה שאיתה כמעט ולא צריך לדבר. האם זה באמת אפשרי? ואיך אפשר בלי שיר על אהבה? הביאו הביתה את פנטו גם לאמא ואבא, ביתנו יחד איתם, שוב ושוב. מהפקה איכותית, זוכת פרס כינור דוד. עם פנטו, תלמדו לנצח את החושך. עם פנטו, תגלו את מי אוהב את הרקדנית, את החייל או את הליצן. ועם פנטו, גם תלמדו לרכב על אופניים. בכאילו. פנטו, להתראות! עוד בגן! להתראות ילדים, בקלטת הוידאו החדשה, פנטו.